שלום, אני נמצא מדוג ישראל. נעבור לטיפ השבועי, משחקים להשאיר לכלב בבית בזמן שאנחנו לא נמצאים. כולנו הולכים לעבודה, משאירים את הכלב בבית, חוזרים מהעבודה, הכלב עשה בלגן, אם זה עם הדברים שלו, עם הדברים שלנו, אנחנו רוצים ליצור לו את העניין הזה שילך כמה שפחות לדברים שלנו. היום נדבר על מוצרים של קונג, או באופן כללי מוצרים שאפשר לשים לו בפנים משהו שיתפוס לו ריח, שיתפוס לו עניין. הקונג מתחלקים לשלושה סוגים, אם זה הקונג השחור, הקונג קלאסיק והקונג פאפי שמותאם לגורים. הפאפי כמובן יהיה יותר רך, יותר נוח ללסת של הגור, יותר נוח לשיניים שמתחלפות. קלאסיק לכלבים קצת פחות בעייתיים, והאקסטרים שהוא בעצם הכי חזק. כלבים עובד לפי משקל, כלבים לא מצליחים לפרק אותו כמעט אם אתה במשקל הנכון. לוקחים חמת בוטנים, לוקחים קצת גבינה, ממרח כבד, מורחים את זה בפנים, תופס לכלב את חוש הריח, איפה שזה לא יהיה הוא ימצא את זה, הוא יהיה בטירוף על זה, אם זה לנסות ללקק, אם זה לנסות למשוך, כל כלב והעניין שלו בעצם תופס את העניין של הכלב. על אותו יתרון יש לנו פה גם את האורקה עם חורים משני הכיוונים, קטן יותר, גדול יותר, ואת הכדור של הרוב, כדור מצוין, גם לשיניים מתחלפות של בגורים, מגרד אותם, אחלה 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 של מוצר. עד כאן הטיפ היומי, נתראה בטיפ הבא, או אצלנו בחנות, בדוג ישראל.